שבוע טוב חברים, שמחים שהצטרפתם אלינו לפאנל של משדרים עוצמה. אנחנו שמחים שהצטרפתם אלינו ואנחנו מזכירים לכם שאנחנו צריכים שתשתפו, תעשו לייק ותגידו לכל החברים שלכם שעכשיו יש שידור. אז אני רוצה להציג את החברים שלנו לפאנל, ערב טוב לדוקטור מיכאל בן-ארי. ערב טוב ענבל, ערב טוב לצופים בבית. ערב טוב, יקירנו ברוך מרזל, שבוע טוב. ערב טוב. יושב ראש ארגון להבה בנצי גופשטיין. שבוע טוב ומבורך. שבוע טוב, ויש לנו היום אורח מיוחד, ספר לנו על האורח. ויש לנו פה את עופר גולן היקר, שבא לפה והוא ממלא את מקומו של איתמר בן גביר, עורך דין בן גביר, ידיו ומלאות עבודה, גם הערב הזה עובד לילות וימים. הוא לא מנקה את הבית. הוא לא מנקה את הבית, לא, אבל הוא משתדל לנקות את בתי המשפט מהרשעה שלהם, אז אנחנו מברכים פה את איתמר שהוא לא נמצא פה, שיצליח במלאכתו. נמצאנו עופר גולן, יושב ראש, נלחמים בשקר הפלסטיני. חבר יקר, נאמן, לוחם אמיתי, בוא תציג את עצמך, תציג את עצמך. שבוע טוב, קטונתי פה בפאנל הזה לשבת איתכם, אבל תודה רבה שהזמנתם אותי, וערב טוב לצופים. אז בוא תספר לנו מה אתם עושים בנלחמים בשקר הפלסטיני, המאבקים השונים, המאבק האחרון שלכם עם אלאור עזריה, כמה מילים? קודם כל, אני מבקש לדייק בשם, זה מאוד חשוב, נלחמים בשקר הפלסטיני, שזה עם פי דגושה. כולנו יודעים שבערבית אין את הפי דגושה, ובעצם זה הסימן הראשון שזה שקר, שאין עם כזה. ואנחנו פועלים בהסברה, מבחינת הסברה בארץ ובעולם, ומעבירים לאנשים את המסר שהם לא עם. מי שמקבל ומי שמבין ומי שקורא את החובר, את ההסברה שלנו. כדברי אורן חזן, הם לא עם, הם עמה. הם עמה, כן. הם לא עם, הם עמה. כן, וזה מחלחל, ברוך השם. יפה. טוב, חברים, אז אני רוצה שנפתח כרגיל, שכל אחד מכם מספר לנו איך עבר עליכם השבוע, אבל אני אתן לאורח שלנו להתחיל לספר. קדימה. אבל אולי לפני שאופר יספר, אנחנו אולי נציג סרטון מה הוא עשה השבוע, וזה יפתור לנו. אז אני רוצה באמת שאנחנו נציג סרטון בנושא, השבוע יצא לך להתמודד מול מיסיונרים, אבל אני רוצה שתסביר לפני שנראה את הסרטון קצת מה אנחנו הולכים לראות. בעצם אני עברתי, נסעתי בראשון לציון וראיתי... קיבלת התראה מארגון להבה. כן, ארגון להבה שלח התראה דרך הוואטסאפ שיש מיסיונרים עומדים בראשון לציון, ובדיוק הייתי באזור שם, וכמובן שאני עם בנצי, אנחנו בשיתוף פעולה מלא, אז באמת ראיתי אותם. עצרתי לאדם, ואני אמשך בסרטון, אני חושב. אוקיי, חברים, אז בואו נצא. מה אתם עשיתם יהודים להיות נוצרים? המיעוט תמיד סובל פה במדינה, נכון? אתם המיעוט? אתם לא שייכים לפה. אתם נוצרים בכלל. זה נוצרות. זה נצרות. זה לא נצרות. זה נצרות. אל תעשיתו יהודים להיות נוצרים. קחו את הדברים שלכם וצאו מפה. קדימה. קדימה, אל תעמדו פה. אל תעמדו פה. טוב. יופי, באים גורמים לאנשים להיות נוצרים, קדימה, לכו מפה. אין לכם מה לעשות פה. אין לכם מה לעשות פה. אין לכם מה לעשות פה. זאת מדינה של העם היהודי, כן, יש לי הרבה מה לעשות פה. קדימה, קחו את הדברים שלכם ולכו. לכו. תתביישו לכם. זה כפירה. זה כפירה מה שאתם עושים, אתם כופרים בקדוש ברוך הוא. תתביישו לכם. החוצה, מהר, לך מפה. לך מפה. אתה בטח גם יהודי קורא לעצמך, נכון? מה אתה? איזה... מה אתה? בוא נשמע. איזה דת אתה? אני לא בא לנהל אותך פודוסיה. איזה דת אתה? אני לא בא לנהל אותך פודוסיה. אז אל תעמוד פה. אז אל תעמדו פה. אל תעמדו פה. קדימה, החוצה. לכו מפה. לכו מפה. קדימה. החוצה. לכו, יש הרבה ארצות נוצריות. לכו שם תחלקו את החומר שלכם, לא פה. לא פה. קדימה. תודה רבה. טוב, אנחנו רואים שזה מה שנקרא חזק ואמץ. אנחנו במדינת העם היהודי. לא ייתכן שיחלקו חומרים שרוצים להסיט את היהודים ולהפוך אותם בעצם לנוצרים או לאסלם אותם. הנה, אנחנו ראינו גם כן השבוע בנצרת עילית התערוכה של איסלאם שם, וחבר שרצה להגיע ולמחות נגד בצורה דמוקרטית, עצרו אותו. גם היהודים אסור להם לדבר במדינת העם היהודי. בן גוריון הכריז, הוא אמר, אני מכריז על הקמת מדינה יהודית ודמוקרטית. הוא לא אמר, אני מכריז על מדינת כל אזרחיה.
לא ייתכן שמיסיונרים יבואו ויחלקו חומרים וירגישו חופשי, כאילו פה, מה אנחנו? אנחנו נפנה לך בהמשך שאלות בנושא, אבל אני רוצה גם לעבור לבנצי ולשמוע ממנו חבר עליו השבוע. אני השבוע קיבלתי טלפון מאישה שהיא מספרת לי על אחותה, שהיא אמנם נכנסה במצב קשה, עם סמים קשים, ויש לה ילדים שנולדו לה מערבי, ועכשיו הערבי רוצה את הילדים, להחזיק את הילדים, להחזיר אותם אליו, ויש משפחה יהודית אומנה שמוכנה לקבל את הילדים האלה, והיא רצתה שנעזור להם בעורך דין להחזיר את הילדים למשפחה היהודית, לעם ישראל בעצם. פרסמתי את זה בפייסבוק, ואתם יודעים מה קרה? צוקרברג או הפייסבוק, או הנהלת פייסבוק בישראל, החליטו שזה לא חוקי, וסגרו לי את הפייסבוק, לכן אני לא יכול לשתף, אז אני מבקש ממכם, תשתפו כמה שיותר להראות את צוקרברג שהוא לא ינצח, אפילו שאני לא יכול לשתף, אתם יכולים לשתף. הוא סגר לי את הפייסבוק כי ביקשתי להעביר את הילדים לרשות העם היהודי. זה לצערנו המצב של הפייסבוק, הם שולטים, הם חוסמים אותנו על כל מילה ועל כל התבטאות. זה מה שיצטרכו לעשות עוד מעט עם הילדים של צוקרברג עצמו, גם אתם יצטרכו להעביר לעם היהודי. ובאמת צריך למצוא איזה חלופה לפייסבוק. שם האמא לא יהודיה, אז הם יכולים כנראה להישאר שם, אבל פה אנחנו מדברים על אמא יהודיה שהערבי רוצה... ערבי, בינתיים הילדים אצל הערבי, הוא שולח אותם בתי ספר ערבים, ממש הצלת נפשות כפשוטו. אנחנו אמרנו, אנחנו לוקחים עורך דין לנושא הזה, אנחנו נחזיר את הילדים האלה בכל מקרה, אבל לצוקרברג כנראה שזה הפריע. מיכאל. אני חושב שאחד הנושאים השבוע שככה עבר לידינו, ידיעה שאנחנו יודעים אותה כבר מזמן. עלייה של מאות אחוזים בקרב ערביי ישראל בתמיכה לא בחזית העממית, לא בחמאס, בדאש. נכון. עלייה של מאות אחוזים, אנחנו לא מופתעים מזה. באמת אין עם פלסטיני כמו עם פלסטיני, כמו שנוהג לומר, מדגיש לומר אופר גולן, אלא יש כאן אומה ערבית איסלאמית שהרגשות שלה הם לא לאומיים אלא דתיים. המאבק כאן, אם נרצה או לא נרצה, שובעתי באימות עם דן מרגלית, הוא אומר, הוא נושא של הרבית, צריך לברוח מזה, צריך לצאת משם, כדי שהמאבק לא יהיה מאבק דתי. אמרתי לו, דן מרגלית, אתה תנסה לברוח, אבל המלחמה על הארץ הזאת זו מלחמה דת, זו מלחמת דת, בין האסלאם לבין היהדות, וככל שתהיה להם יותר שטחים, הם רוצים את הצוואר שלנו וגם את הצוואר שלך. ולכן כדאי שנתעורר, ואני חושב שזו הידיעה הכי משמעותית השבוע, כי אם אנחנו נמשיך לטמון את הראש בחול, דאעש יעשו את מה שהם יודעים לעשות. באותו נושא, מיכאל, של הדו-קיום הנפלא שיש לנו פה עם האסלאם, שבוע שעבר היה פיגוע בלוד. היה פיגוע בלוד. שחמק מתחת לרדאר של התקשורת. חמק, מה זה חמק? משטרה הוציאה שכנראה זה פלילי. אז כן, זה בלוד, במרכז הארץ. כן, זה הכותרת ששמים תחת משהו לאומני. דו-קיום. פלילי. ברוך, בוא, יש לך אולי איזושהי נקודה יותר חיובית? אני מתעסק בשבועיים האחרונים בקמחא דפסחא. פורים הצלחנו, ברוך השם, לעזור להרבה יהודים. יהודים חשובים. בפסח, מצד אחד, אנחנו, היעד שלנו רשימות של קרוב ל-2,000 משפחות, אבל עדיין חסר הרבה כסף, ואני עובד קשה מאוד מאוד, קשה מאוד מאוד, כדי שנוכל לחלק לכולם, שלכולם יהיה פסח כשר ושמח, כולל אנשים שנרדפים על ידי השלטון, כולל... אנשים שנלחמים על ארץ ישראל, אנשים שנמצאים בגבעות, חיילים בודדים, כל מיני משפחות שבנצי מעביר אליי שאחרי שהוא חילץ אותם וצריך לעזור להם. אנחנו גם עושים סדר גדול, ובעזרת השם אנחנו מקווים... אז בוא תיתן לנו אולי את השם של ה... אולי אנחנו נבקש מהצופים באמת בהזדמנות זאת לעזור למטרה כל כך נעלה, להקים חד דפיסחא ונשתמש בברוך כצינור, תספר לנו איך קוראים לארגון, שאני דרך לעזור. אפשר להעביר את הכל דרך ארגון וירשתם אותה, הם עוזרים לנו מאוד. וירשתם אותה? וירשתם אותה. יהיה פרטים אצלי בדף הפייסבוק. הטלפון שלהם זה 02-96-055-69, נחזור עוד פעם, 02-96-055-69, אפשר להתקשר 24 שעות, יקבלו את הפניות שלכם. אני רוצה להגיד לכם שאצלנו, ברוך השם, כל הצוות שעובד בעניין הזה מתנדבים, מיכאל עוזר לי פה הרבה גם כן בנושא, ו...
אנחנו משתדלים לעשות את כל מה שאפשר כדי שאנשים טובים שלחמו בשביל המדינה הזאת, שלחמו בשביל הארץ הזאת, אנשים שלומדים את התורה, התורה האמיתית, כל האנשים האלה יהיה להם סדר, אבל בלי מצוקה כלכלית. Okay, ולכן זה... חשוב השיתוף שאנשים ישתפו עכשיו, זה מגיע, ראיתי ביום שישי, שלחתי לך אנשים מחוץ לארץ, שדרך הוואטסאפ שלי הגיעו ושלחו תרומות, זה מגיע לכל קצווי עולם, לכל קצווי עולם, דרך השידורים האלה, תסייעו לנו בעניין הזה, שתפו חברים. אוקיי, okay, חברים, אז לשתף כבר עכשיו, מי שלא שיתף, אתה עכשיו משתף. ואני רוצה לעבור לנושא הראשון שלנו. השבוע דוברות עוצמה יהודית הוציאה הודעה בנושא חבר כנסת, הפסיקה של בגץ בנושא חבר כנסת רטס. בוא תספר לנו מה היה שם. זה היה אלם כמעט, אבל לא אלם בכלל. אנחנו הלכנו מול מזוז, שהוא החליט להכניס לנו יד לכיס ולקחת מאיתנו זוז ועוד זוז, ככה אני אומר. ולמי לתת כסף? את מי לפצות? לפצות את המחבל בסל רטס. מישהו כתב השבוע בפייסבוק של ערוץ 20, הוא כתב משהו מאוד יפה. אומר שאם אייכמן היה היום, והיה מגיש בגץ, אז מזוז היה פוסק הוצאות לאייכמן. בסל רטס הוא אייכמן. בסל רטס רוצה להשמיד את העם היהודי. פועל להשמיד את העם היהודי. ומזוז, בבית המשפט העליון, הפושעים האלה, מכניסים יד לכיס של יהודים טובים כדי לתת לו, כדי לבזות אותנו. הדבר הזה, את יודעת מה? לקחו מאיתנו 2,000 שקל ועוד 2,000 שקל בשביל נובלים אחרים, אבל זה שווה כדי לחשוף את הפרצוף. הבגץ עובד נגד מדינת ישראל. את יודעת, זה רק זה? השבוע שוחרר מחבל שהשתתף ברצח בלינץ' ברמאללה. אנחנו כולנו זוכרים את התמונות האלה. חטפו אותם, עיקו אותם, הכניסו להם לתוך בניין, עיקו בהם בכיסאות, במוטות, זרקו אותם מלמעלה למטה, טבלו, הכניסו את הידיים לתוך האיברים שלהם והוציאו החוצה. המחבל הזה חוגג בבית, ואת יודעת מה? שכחת לציין עוד ביזיון שלא נאמר, שהמשפחה ידעה רק אחרי שזה יצא לתקשורת. נכון. אז, אבל את מבינה במה עסוק מזוז? הוא כמובן הלך לדנציגר ולפוגלמן שיחתמו ביחד איתו על העוול הזה. ובאיזה טענה הגשתם בהשעיה, חבל שעורך דין בן גביר לא פה כדי לומר לנו שלא מדובר בהשעיה, אלא מדובר בנועל הכי תקין שיש. אנחנו הגשנו את זה תוך 4 ימים. אם הוא היה מגיש יום לפני, הוא היה פוסל אותנו שהגשנו את זה מהר מדי, יום אחרי זה השעיה. לא מיציתם את תהליך המנעלי. אז מדובר בבית המשפט העליון, אתם יודעים מה היה שווה? שיכניסו יד לתוך הכיס שלנו, לקחת 4,000 שקל כדי לחשוף, שבית המשפט העליון עוין למדינת ישראל, עומד לצידם של מחבלים של אייכמנים. אני אומר לכם, בסל רטס הוא אייכמן, הוא יותר גרוע מאייכמן, הוא יותר גרוע, איך אמרה את זה נעמי שמר בזמנו, אומר, הערבים רוצים את המוות שלנו לח ומהביל, לח ומהביל. היא אומרת, אנחנו נתגעגע לתאי הגזים של הנאצים. אז אמרה כל כך נכון נעמי שמר, בזמנו גם הראינו סרטון שלה, ואני רוצה להגיד לך, זה מקומם מצד אחד, אבל זה עוזר לנו במלחמה נגד בית המשפט העליון. יום אחד יהיה בו בית משפט לאומי, יהודי, שידע להילחם באויבים שלנו, שידע לרדוף את האויבים שלנו, וחס ושלום לברד. מיכאל ספרד! צדק פשוט לרוצח. זה כל מה שאנחנו מבקשים. צדק פשוט לא... והנה הוא יכול להגיד, לעומת זה. מסייעים לרוצחים. בתי המשפט בארץ ישראל, לצערי הרב, אנחנו ראינו רק עכשיו את מקרה לאור עזריה. במשך שנה שופכים את הדם של החייל הזה, ואת הדם של משפחתו. ואנחנו, ברוך השם, הארגון שלי זכה. בעזרת הפעילים המדהימים שיש לי, אנחנו תמכנו במשפחה הזאת, ולא רק אנחנו. כל עם ישראל עמד מאחורי אלאור עזריה, ובית המשפט תפר לו תיק. אבא של אלאור אמר, אני שוטר 30 שנה, אני רואה איך תופרים תיקים לבן שלי. תפרו לו תיק. השופטת מאיה אלר פשוט נתנה את האידיאולוגיה שלה במשפט. הם לא עושים צדק. זה שהם לא עושים צדק זה... אני חייב עוד משפט אחד. אבל אני רק רוצה... משפט אחד, תוך שתפק. שמור על הבריאות, זה... לא, זה לא שומר על הבריאות, לא שומר על הבריאות, כי הם רוצים לשחוט אותנו. ואנחנו לא יכולים לשבת ברוגע. לא יכולים לשבת ברוגע בזמן שרוצח מקבל רוח גבית. ישנו חייל בשם בן דרי. הוא שמר עלינו בהתפרעויות נוראיות ויותר, ליד גבעת זאב, בתוניה, ליד גבעת זאב. אנשי השמאל האשים אותו שהוא חיסל איזה מחבל.
לא היה נגדו שום ראיות, מצאו איזה גרגיר בנשק שלו, הביאו צהל, הביאה פרקליטות, מומחים מכל העולם כדי להרשיע אותו, השקיעו מאות אלפי דולרים כדי להרשיע אותו. אומר לי, אבא, אני לא יכול להביא מומחים בסכומים כאלה כדי להפריך אותם. בסופו של דבר, אבא שרצה להילחם על חפותו של הבן שלו, של הבן הלוחם, נאלץ ללכת איתם לעסקת טיעון, כי הם התחייבו לאיחוד האירופאי כדי שהם ירשיעו את החייל, כדי לראות כמה אנחנו יפים. המחבל הולך הביתה, הילדים שלנו, החיילים, הלוחמים שמגנים עלינו, יושבים בכלא. זה עיוות בלתי נסבל. ערב חג זה עוד יותר בלתי נסבל. אנחנו מאחלים ש... מקום המשפט ומקום הרשע. אין פה מה לעשות. אני עומד מול השופטים האלה כל פעם ואומר להם הפנים, הגאולה תבוא, הגאולה תבוא, שציון במשפט תיפדה, כאשר יחזור להיות צדק. האנשים האלה, הם שונאים את עצמם, שונאים את עם ישראל, פשוט אתה רואה שנאה עצמית, אתה חש על בית המשפט העליון, עולם תחתון, זה מאפיה של אנשים שיושבים מנותקים לגמרי מה שקורה מסביב, אבל צריך לזכור, אפשר כל היום לקטר על בית המשפט, מי שאחראי לזה שבית המשפט הוא כל כך חזק, זה תנועת הליכוד, הימין נמצא בשלטון 30 שנה ולא הצליח עדיין לאזן את השמאל הקיצוני שיושב בבית המשפט העליון. וזה משפט המחט של הנושא הזה. אני כל כך, זה פשוט תקעת עכשיו. אני צריך להגיד, ברוך התנגד. ברוך התנגד להגשת הבג"ץ הזה, כי הוא אמר, אני יודע, אמרנו, אני יודע מי הפרצוף שלהם, אני יודע מה יהיה. ברוך הזהיר אותנו, אבל אמרנו לו, גם אם יהיה ככה, אנחנו חייבים לחשוף את הפרצוף שלהם. וזה באמת המחלוקת בינינו לבינו, כי הוא אין לו אף פעם אמון בית המשפט העליון, אבל אנחנו יודעים שזה הכלי שלנו כדי לראות אותם, כדי יום אחד לומר, אתם משפט עוול, צריך לפנות אתכם, לעשות אותו משפט צדק. בנצי, ומה... אני חושב שקודם כל צריך להזכיר, כולם מדברים על הלינץ' ברמלה, שכחנו דבר אחד, שאותו כלב ערבי, שעשה עם הידיים שלו ככה, הוא לא שוחרר עכשיו, הוא שוחרר בעסקת שליט, הוא משוחרר בעצם. אז אותו, עכשיו המחבל הזוטר, שהוא לא היה, הוא, אי אפשר להוכיח שרק הוא רצח, כי היה עוד כאלה שרצחו, אז שחררו אותו, המשפט הצבאי הלא נורמלי הזה, שחררו אותו, כי אי אפשר להוכיח שדווקא הוא רצח. כל המשפט הזה זה משפט של שקר, כל השחרור מחבלים, כל אלה ששחררו את המחבלים בעסקת שליט, ראינו כמה יהודים וכמה מחבלים נרצחו בגלל אותה עסקה. מתי נבין שלא משחררים מחבלים? ודווקא מי ששחרר מחבלים זה נתניהו, הבית היהודי היה אולי התנגד, אבל הם היו שותפים. הבית היהודי היה שותף מלא. היה הרשקוביץ, ישב שם והצביע בעד שליט. אנחנו צריכים, כשאנחנו נהיה בשלטון, בעזרת השם, שאף מחבל לא יוצא חי. חוקרים אותו, לוקחים אותו לשבק, גומרים את החקירה שלו, ובאותו רגע הוא מקבל כדור בראש ונגמר הסיפור. טוב, אז חברים, אני יכולה לקחת אתכם עכשיו ככה, the opposite, ההפך בנושא בגץ, משהו חיובי על בגץ. השבוע שמענו בעצם את, אני באמת, אני אומרת חיובי כי זה באמת חיובי, מיכאל. אליקים רובינשטיין. את אליקים רובינשטיין, ואני מצטטת סגן הנשיאה נאור, בדיון שנערך בנושא הר הבית. בעצם אני מכירה את הציטוט, עד כמה מוצדק ללכת לקראת הוואקף בשם שמירת השקט התעשייתי, הכבוד הלאומי שלנו, לא, היא סקופה, נדרסת. אז יש משהו חיובי בציטוט הזה? אני, יש לי רומן ארוך עם רובינשטיין כידוע, הרבה שנים, עוד מכן דיוויד, ועד הסיגרת פולארד, ועכשיו... תשעה שופטים שמאלנים, שמונה הכשירו אותי, רובינשטיין היה היחידי שהתנגד. התנגד ורצה לפסול אותי. אבל אני מוכרח לומר ש... זה מזכיר לי, את כל האלה שמשלמים מס שפתיים. אני רוצה פסק, לא רוצה דיבורים. אחרי 50 שנה שהר הבית בידינו, הוא אומר את המילים היפות האלה, רובינשטיין, תקבל החלטה. תקבל החלטה, אני, עם כל הכללות שאמרתי עליך, אני אגיד לך גם ברכות. מה שפתיים תשלם לאויבים אולי. פה אנחנו צריכים החלטה. אני חייב לומר, הערה, בנצי, סליחה. אתה מדבר על רובינשטיין ועל בגץ, יש פה ראש ממשלה. יש פה ממשלה שנבחרה, שאמורה לייצג את העם היהודי. אתה בטוח? אני לא, אני יודע שהם לא מייצגים אותנו. לא ליכוד, לא הבית היהודי, ולא ליברמן. לא, אבל אין ממשלה בכלל, אנחנו לא שולחים. אנחנו רוצים את הבית השלישי, אני רוצה את הקמת הבית השלישי. זכותי לומר שמה ישראל בהר הבית.
אסור ליהודי להשתחוות בהר הבית. המפתחות אבל הם לא אצלך. אין מפתחות, אנחנו... מפתחות אצלנו, רק נתנו אותם. אני רוצה להגיד על רובינשטיין, יש לנו על לבן, כשהוא בא לדבר עם יעקב, אז השם אומר לו, אל תדבר עם יעקב מטוב ועד רע. אז מלא רע, אני מבין למה, אבל לא אומר לו לדבר טוב. כי רשעים, גם הדברים הטובים שלהם הם לא טובים. אז אנחנו לא רוצים מרובינשטיין, אנחנו לא, הוא אולי הוא נותן מס שפתיים בשביל להגיד משהו טוב, ואחרי זה הוא ידפוק אותנו, והוא ייכנס גם כנגד הר הבית. מהדברים הטובים של בגץ לא יצא שום דבר טוב. השלטון שם, השופטים הם ריכובים, חייבים להחליף את כל המערכת הזאת של הבגץ. מהדברים הנוכחיים לא יצא משהו טוב. אני חייב להסביר במה מדובר. אבל מיכאל, תגיד מדובר? משהו טיפה חיובי. על מה מדובר? זרוק לא יצא. אנחנו נגיד חיובי, אנחנו נגיד חיובי, תכף נגיד חיובי. חיובי יהיה שרובינשטיין וחבריו יצאו לפנסיה מוקדמת. יכניסו שם יהודים שיגידו, הם הורים על כל מיני דברים, הם עוצרים את הממשלה, יגידו לממשלה, הכנסת 250 מחבלים שנקראים וואקף להר הבית, זה מעשה לא חוקי, זה מעשה אנטי ציוני, זה מעשה אנטי יהודי, זה מעשה שפוגע בביטחון מדינת ישראל. זה מה שאליקים רובינשטיין, אני לא אגיד לי מילים יפות כאלה, אסקופה נדרסת, זה לא מרגש אותי. ולכן ירגש אותי מאוד שהולך הביתה, נעשה לו מסיבת פרידה יפה, הרי הפנסיה שלו השמנה מובטחת, תלך הביתה, ושיהיו כאן סוף סוף שופטים. ברוך אמר, 9 שופטים פסקו הם לפסול את ברוך, 8 שופטים היו נגד, אליקים רובינשטיין עם הקיפה שמיפה, הוא היחיד שפסל את ברוך, את היהודי הציוני. זה אליקים רובינשטיין, לכן כמו שאומר בנצי, לא מתחגשים מלבן הארמי, לא מתחגשים ממנו לחלוטין, אנחנו רוצים פה להפסיק את העוול הזה. כמו שאומר אופר, יהודי לא יכול להגיד קריאת שמע בהר הבית? יש אבסורד יותר גדול מזה? יש עיוות יותר גדול מזה? וזה מעכשיו? זה מעכשיו שמכניסים עוד 250 מחבלים להר הבית שקוראים להם וואקף שרוטפים יהודים, שמציקים ליהודים שעולים להר הבית, בלתי נסבל. אז אני יכולה לשאול אותך שאלה? בבקשה. אתה, הוא יכול להיות שהוא בסך הכל מנסה לא להעביר את המזרח התיכון, מיכאל? יפה, זהו, שלא רוצים. זה בדיוק מה של עמדן מרגלית. הוא אמר, הבית הוא תפוח אדומה לוהט. לא, אני רוצה להגיד לך שתל אביב היא תפוח אדמה לוהט. מתפוצצו שם אוטובוסים, ירו טילים לשם, רוצים לחסל את כולנו. מי שיוותר על הר הבית יוותר עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת. כל דבר, כל פעם משהו אחר יהיה תפוח אדמה לוהט. ואנחנו נאבד את המדינה היחידה שיש לנו. מי שמוותר על הר הבית נותן לאויב תאבון. הוא אומר, איך אמר נתניהו השבוע? עוד 3 חודשים הוא ירשה לחברי כנסת אולי. מה הוא אומר לערבים? תתפרעו, תשתוללו. ואז אני אגיד, המצב הביטחוני, תפוח אדמה לוהט. זה כמו היישוב שהחליטו להקים בקיץ. אני רוצה לעשות פה התערבות בפאנל. יש החלטת קבינט שיקום יישוב חדש. אני מאמר שלא יקום. מי אומר שיקום? לא יקום. אני גם אראה יישוב, נתניהו לא יקים. לא יקום יישוב. יהיה איזה סיבה ביטחונית, הוא יפתח במלחמה, אני חושב, רק שלא להקים את היישוב. עצם זה שהקבינט אומר, הקפאת בנייה, ואנחנו נדבר עוד מעט על העניין של הבנייה, הקפאת בנייה ביהודה ושומרון, זה שהם אומרים ככה, כי זה תיאום עם ממשלת טראמפ. מי זה טראמפ? מי זה ארצות הברית? חזרנו לארץ בזכות טראמפ? זה הכל ביבי, זה הכל ביבי, זה בוודאי לא, אבל הטיעון הזה שאנחנו בעצם צריכים לקבל אישור בשביל לנשום מהאמריקאים, זה דבר נורא והיום. מיכאל, ברוך, משפט אחרון להר הבית, הטענה הזאת שהר הבית, אם אנחנו נחזיר אותו לידינו, אז תיפתח מלחמת עולם, אני רואה ההפך. כל זמן שהר הבית לא בידינו, נרצחים יהודים. נרצחים יהודים. אני יכולה לפנות עליך שאלה? כן, בטח, אני אשמח. מה אנחנו אומרים לאנשים שאומרים, מה לי ולדבר המשיחי הזה? מה, הר הבית לא מדבר אליי, זה לא מעניין אותי. אני לא רואה בזה חלק מההיסטוריה שלי. עזבו אותי. מה אנחנו אומרים למדינת תל אביב? כן, מדינת תל אביב היא לא קשורה למדינת ישראל לגמרי. מדובר ב... אני לא מדבר על 20% המיעוט בעם ישראל, 10%. אז אני רוצה חברים, אני עושה רגע סדר, אני רוצה רגע בכוונה, אני נוגעת איתך בנקודה הזאת, אופן. מסתבר שהשאלה הזאת על הר הבית, הגיע הזמן, הגיע הזמן, הגיע הזמן, שאנחנו נכריז על מדינת ישראל כמדינת העם היהודי, ולא רק במס שפתיים, כמו שאומר ברוך, אלא במעשים. במעשים, הוואקף לא אמור להיות בהר הבית. החלום היהודי במשך 2000 שנה לא היה לטיילת בחיפה ולא על הפאבים בתל אביב. החלום היהודי היה לחזור להר הבית. עין לציון צופיה, אנחנו אומרים שם. עין לציון צופיה. אחרי זה כל מה שיש מסביב זה הכל השיריים של הר הבית. בלי הר הבית אין שום סיבת קיום שלנו כאן. כל סיבת הקיום שלנו היא הרצון לבנות את הבית השלישי. על מה חלמו יהודים?
על מה חלמו יהודים? אני יכול לספר לכם. על הרכבת הקלה בפתח תקווה? אני הרבה שנים מוביל מאבקים במערת המכפלה, ובמערת המכפלה בדיוק אותו דבר. מה? תכניס כלרות? יגיע, יהיה פיצוץ, שגריר מצרים יגיע, תשים שלט, דע לפני מי אתה עומד, או שיביתי יושב נגדי, אותיות בעברית, יהיה מלחמת עולם. כל פעם, והתקדמנו, בהתחלה במערת המכפלה, משה דיין רצה שיקצו בלי נעליים, להכניס ספסל, היה צריך החלטת ממשלה, סידור, ספסל, תפילות, היה רק שעתיים ביום. היום, יהודים כאלה יש 40%, אנחנו מתקדמים כל הזמן. יש שם מציאות חזקה, אתמול רקדנו ושרנו והתלהבנו כל בוקר אני עם התלמוד תורה שם בפנים. התלמוד תורה שלך שפועל בחברון? כן, יש שם, במרד, אז אני רק מנסה להגיד, כל פעם שקיבלנו החלטה, ממשלת ישראל החליטה, ולא משנה, איזה מפקד במשלת החליט, עושים משהו, הערבים מצדיעו, אמרו תודה, הם לא עשו שום דבר. כשאנחנו מגמגמים, הם מרימים את הראש. אז הר הבית, ואנחנו תכף מתקרבים גם לפסח, יש לנו גם את קורבן חג הפסח, ששמעתי שיש איזה עניין בנושא. בנצי, אתה רוצה לספר לנו על זה? אולי אנחנו נראה, זה הסרט הרביעי, כן, שאנחנו נראה את מה שהיה שנה שעברה בתרגול של הר הבית, של קורבן פסח, שאנשים שכחו, כולם מתכוננים לפסח, מנקים את החמץ ועושים כל מיני דברים, אבל שוכחים מה זה פסח בעצם, פסח זה קורבן פסח, זה הדבר שחסר לנו. אפשר להקריב קורבן חג פסח גם כשאתה בוודאי, אפשר, חייבים, חייבים, לא רק שאפשר. אין שום בעיה הלכתית להקריב את קורבן פסח. הגאון מווילנה כותב שביום אפשר להקריב קורבן פסח, הוא אומר, ברגע שיקריבו קורבן פסח פעם ראשונה בהר הבית, הגאולה הגיעה. אז בעזרת השם יום חמישי, כל הצרות יגמרו. צריך לפרט בכמה נקודות בעניין הזה. לפני. כן. אז יום חמישי יש תרגול במרכז דוידסון בשעה 6 בערב, ביום חמישי. כולם מוזמנים וחשוב לבוא ולראות ולהתרשם. אולי נראה... נגיד, איפה זה מרכז דוידסון? שבאים, במקום לבוא לכותל המערבי, אתם באים לשער האשפות, ממש מצד ימין זה מרכז דוידסון. איפה ש... תשאלו שם למרגלות הר הבית. הממשלה וביבי ובנט רצו לתת לרפורמים. בדיוק, איפה שם רואים שם... אולי נראה את הסרטון. טוב, אז בדיוק, חברים, בנצי ממש רוצה שנראה את הסרטון, אז יאללה, בוא נראה. This heaven is an old אני פעם ראשונה נחשפתי לזה, אז אני רוצה שברוך תסביר לי מה ראינו. אני מוכרח לומר שבפעם הראשונה שהלכתי לתרגול, שנתי עוזר יושב מקום דבו עשה את התרגול הזה, חזרתי הביתה, בפסח, ליל הסדר, הכל היה נראה אחרת. בעצם, הדבר הכי מרכזי בפסח, קורבן פסח זה קורבן. כל הפסח קרוי על שם קורבן, והדבר הכי מרכזי, אצלנו בצד, יש כל מיני מנהגים וחומרות וכל מיני דברים שאנחנו אספנו לעצמנו בגלות, את הלב, את המרכז שהוא קורבן פסח, אין, לא היה, ופתאום אחרי שעברתי את הפעם הראשונה, ומאז אני משתדל ללכת כל פעם, ליל הסדר נראה אחרת.
אבל אני יכולה לשאול שאלה קטנה? מיכל, אולי אתה תוכל לענות לי? קורבן? כאילו, יש אנשים שמבינים, כאילו, מה החיה המסכנה? אשתי קנתה לעופות ובשר לחג בכמויות אדירות, אז אם אתה עושה קורבן להשם, זה כבר נראה משהו מוזר. כולם אוכלים בשר, אני רואה בחנויות, בשר בלי סוף. הקורבן, יש לו משמעות של קרבה לקדוש ברוך הוא. וקורבן הפסח במיוחד, שהוא צלי, אסור לבשל אותו. אומר על זה הרב קוק דבר נפלא. צלי זה דבר שלא מתערבב. בישול אני מערבב, קצת קטניות, קצת אורז, תפוחי אדמה, מחליפים טעמים עם הבשר. פה זה הצליל לבד, זה עם ישראל, זה חג הפסח, להראות את הבדידות של עם ישראל, שלא מעורבבים בשום דבר. כל ערל לא יאכל בו, כל בן אחר, והייתה שמחה עצומה. חז"ל אומרים שכשהם מקריבים קורבן פסח ואוכלים אותו, הם היו אוכלים כזית מן הפסח, חתיכה קטנה מן הפסח, וקריאת ההלל ושירת ההלל הייתה גורמת לכך שהגגות של הבתים בירושלים היו פוקעים מרוב השירה. איזו שמחה אדירה הייתה בירושלים, שעם ישראל בעצם חגג את חג העצמאות שלו, מה שנקרא חג החירות שלו. פסח זו החירות הרוחנית שלנו, הלאומית שלנו, והפסח הוא הביטוי של זה. ולכן הדבר הזה הוא כל כך קשור וכל כך משמעותי. ותפסיקו לדבר איתי עם כל מי שאוכל בשר, שלא יבלבל את השכל עם העניין הזה, דבר אחד. אבל העניין של החירות הוא קודם כל, כי אנחנו משובדים, ולקחנו את האלוהים של מצרים, ועברנו אותו, סדרת התעללות. עם ישראל היה יכול לעמוד בגלות, בשיא הגלות של מצרים, לקחת את הכבש, היה אליל של מצרים, לשרוף אותו, לבשל אותו, להשפיל אותו, לאכול אותו, וכל הדבר הזה זה תהליך שהראה שבאמת אנחנו השתחררנו מהפחד מהאויב, מהגלות, ועוברים להיות משועבדים לקדוש ברוך הוא. מה אתה חושב על זה? אתה מקריב גם קורבן פסח? לא, עדיין לא, אבל אני אשמח להשתתף בזה. בעזרת השם, שנשים את אבן הפינה לבית המקדש, אנחנו... לא, אז מה שצריך להבהיר, אופר, שקורבן פסח אפשר להקריב גם בלי בית מקדש, אבל בואו נאמר את הזמנים. זה ביום חמישי, בשעה 18:00, כולם מוזמנים, כולם מוזמנים. אני בעזרת השם מתכוון לבוא עם הילדים, כל המשפחה, לבוא לשם כדי לראות לילדים מה העיקר. הניקיונות, הקניות, אלף האגדות, הכל שולי. לעומת העניין המרכזי הזה של פסח, שאנחנו רוצים להשתתף בו בעזרת השם ולהקריב אותו, ולכן אנחנו נהיה שם מרכז דוידסון, זה ממש בכניסה לכותל המערבי, מוזמנים, הכניסה חינם, אפשר אגב להיות שותפים ב-Headstart, איך נקרא ה-Headstart שלהם? שיחפשו ב-Headstart, הקרבת קורבן פסח, תרגול, וזה חשוב מאוד, כי הממשלה לא מסייעת לזה כרגע, לכן אנחנו, האנשים הפרטיים, עוזרים בשביל להבין מה זה קורבן פסח, מה חסר לנו, ובפסח הרגיל גם הממשלה לא תממן את הקורבנות, אלא אנשים יעשו חבורות וישתתפו, זה ממש האינסטרטי. כן, אבל עכשיו, בשביל התרגול, היה ראוי שהממשלת ישראל תהיה שותפה, היא שותפה בתיאטרון אל מידן, ובאבימה, רחמנא ליצלן, אז דברים שהם אמיתיים והם מהותיים בתרבות של עם ישראל, בערכים של עם ישראל, ראוי שהיו משתתפים, אבל גם לא משתתפים, אנחנו כל אחד מתנאו. אני כבר שותף בהצלחת הזה, כולם מוזמנים להיות שותפים בפרויקט הזה. אפופו שותפים, אני רוצה לעבור אתכם לנושא הבא. הרי אנחנו כולנו שותפים לגורל האכזר לזה שבמציאות שלנו אף אחד מאיתנו אפילו לא חולם לקנות דירה, זוגות הצעירים, וגם יש אנשים גילאים יותר מבוגרים שאפילו לא הגיעו לזה וקורסים תחת העול הכבד של המיסים והשכר דירה. החלום הזה מתרחק יותר ויותר, ונעננו לבקשת הציבור לדבר על הנושא של מצוקת הדיור. ואני רוצה, חברים, ברשותכם, לפני שאני פותחת בנושא, אני רוצה להקריא כמה נתונים עובדתיים בנושא. אז אני מקריאה לצופים שלנו, מספר הדירות שבנייתן מסתיימה בתשעת החודשים הראשונים של 2016 עומד על כ-31,444 דירות, ירידה של 5.7% בהשוואה לתקופה המקבילה ב-2015, ורחוקה מאוד מהיעדים המינימליים מהביקוש. הרבה אנשים שואלים, מפנים אלינו שאלה בפייסבוק, אליך מיכאל בפרט, וגם לחברים בפאנל, ברגע שעוצמה יהודית תהיה בכנסת, מה אתם הולכים לעשות בנושא הזה של מצוקת הדיור? הדיור זה אחד הנושאים החשובים ביותר. בית, כמו איש סל לבית אבות סל הבית, הבית זה הבסיס שימנו אפשר לצמוח. זוגות צעירים שלא מצליחים לרכוש בית, אז הם משתאים מלהתחתן, משתאים מלהרחיב את המשפחה, וכל זה זה נזק להתפתחות של עם ישראל בארצו. לכן מדובר ביעד לאומי מספר אחד. אבל אני רוצה לומר משהו אישי. אני גדלתי בשכונת עוני בתל אביב, בדרום תל אביב. ההזדמנות שלי לקנות דירה בתל אביב באותם ימים הייתה אפס.
להקים משפחה. בזמנו היה אפשר לקנות בית במחיר יותר מוזל, במקום שהאדמה בו לא יקרה, בקרני שומרון, בכל היישובים בשומרון. מה עושים השמאלנים שמדברים על דיור דיור? חולמים על הקפאה, חולמים על לגרש יהודים מארצם. קודם כל יש לנו מרחבים עצומים, זה לא כבוש, זו ארצנו היחידה. כמו שתל אביב היא ארצנו, זאת ארצנו. אני כבר מזמן, יש לי תוכניות, אני רוצה גם להכין סרטון מסודר. להקים עיר נוספת, בין אריאל לבין ראש העין. יש מקום, יש שטחים, יש אדמה. ומשם למשוך את הרכבת שמקסם, למשוך אותה עד אריאל כדי שהתעסוקה תהיה משוחררת. וגם הפוך, להקים אזור תעשייה ענק של ההייטק וכל הדברים החשובים ביותר שיכולים לתת הרבה תעסוקה ולהפנות את כל גושתן מההיצמדות אל הים, מזרחה, כדי לומר הארץ הזאת היא שלנו, מרחבי הגדולים, והכי חשוב זה עליית יהודים. וצריך לדבר על זה בהזדמנות נוספת, ניתן לאחרים גם לדבר בעניין של החובה. אני בהמשך רוצה לפנות אליך שאלה שקצת ככה תנפץ לך טיפה את הבועה של מה שעכשיו סיפרת לנו. אין בעיה. אבל אני רוצה לשמוע גם את דעתך בנושא. אני קודם כל מסכים עם מיכאל. חובה עלינו לבנות ביהודה ושומרון, וכמו שהבדואים מקבלים, יוצא צבא בדואים מקבלים אדמות בנגב, צריך לתת לחיילים שלנו אדמות חינם, קודם כל. מקימים יישוב לבדואים, יוצא צבא. שניים. אבל יהודים עדיין לא. זה הדבר היחידי שהוא יהיה לסער קדנציה. בלי קשר לבדואים. בלי קשר להערכה שאנחנו מערכים את מי שמשרת לצהל, אבל עדיין... אני אגב מוותר על שירותם. אם שואלים אותי, אני מוותר על שירותם, יש להם נאמנות לעמם, ואל תבלבלו אותם. אל תהיו גזענים, ותחשבו שתיתנו להם עטבות, והלאומיות שלהם תימחק. להפסיק עם הגזענות הזאת כלפי הערבים. ההזדהות הלאומית של ערבי בדואי, כשיורים מעזה, באופן טבעי, זה עם האחים שלו והמשפחה שלו בעזה. ולכן מי שמגייס אותם, עושה פה איזה סוג של אונס מחשבתי, ואני נגד הגזענות הזאת. זו פשוט גזענות. אני לא מדבר על הדרוזים. הדרוזים יש להם נאמנות. יש להם נאמנות אלינו. שם, אצל הבדואים, הנאמנות עדיין לא עמדה במבחן. הם עדיין, ההזדהות הלאומית שלהם היא לא איתנו, ונפסיק לשקר את עצמנו. גם רמת הפשיעה. שנדע להם עוד הטבות ועוד הטבות, אז הם יהיו חיילים נאמנים למדינת ישראל. אנחנו משקרים את עצמנו. משקרים את עצמנו בדבר הזה. זה מין אשליית הדו-קיום, שאם אני אספק להם, אז הם ישכחו. הרב כהנא היה אומר, לא על הלחם לבדו יחיה הערבי. לא על האדמה, לא על זה. יש לו רצון. הם קוראים לזה, אום אל-חיראן הכבושה. ככה הם קוראים לזה כולם. כולם, כולל המשרתים בצהל. אז אני מבקש להפסיק להתייחס לדבר הזה כאילו מדובר באיזה שירות צהל. לא, זה לא מרגש אותי. לא, אני רק דיברתי על האדמות שמקבלים, וגם רמת הפשיעה בדרום זה בזכותם, רמת הפשיעה והפרוטקשן שהם לוקחים שם אנשים. אבל נושא הבנייה, אני חושב שהגיע הזמן שממשלת ישראל או ממשלה נורמלית שתקום ברשות עוצמה יהודית, יש לי תוכנית מפורטת. בעצם שכל קבלן שבונה בניין במדינת ישראל, אחוז מסוים מהדירות יועבר לדיור הציבורי. מעל 40 אחוז ממשפחות במדינת ישראל חיים בסחירות. מעל 40 אחוז זה ענק, זה עצום. אנחנו רוצים שיהיה לנו דירה, כל אחד רוצה שיהיה לו גג, שיהיה לו ביטחון. חייבים להחזיר את הדיור הציבורי, ולא רק בנגב או בצפון בקריית שמונה, אלא בכל הארץ. אני רוצה לשמוע את ההתייחסות שלך, אבל תהיה נקודתי לנושא הזה שכולם גרים במרכז. איך אנחנו פותרים את זה? זה אחת הבעיות. תמיד אומרים לנו בעוצמה יהודית שאנחנו לא מתייחסים לנושא הזה של משבר הבנייה, וזה לא נכון, כי הפתרון שלנו ייתן לנו פתרון גם כן למשבר הבנייה. אנחנו רואים עכשיו הרבה כאלה שרוצים לעבור לדאש ועוצרים אותם, נותנים להם שנתיים מעצר, 4 שנים מעצר. כל מי שרוצה לעבור לדאש, הוא יעבור עם המשפחה שלו, עם הכפר שלו, אנחנו נעביר אותם לדאש, אנחנו גם כן נארגן להם את הטיסה לסוריה, שיגיעו לשם, לדאש, יתבססו שם באזור של סוריה, בדיוק, ואז יתפנו לנו הרבה בתים, ונוכל לשכן שם הרבה יהודים טובים, בכל הבתים הבנויים, לא יצטרכו לבנות אותם מחדש. אני חייבת להגיד שאני מאוד אוהבת את הוויז'נים שלך. לא, זה הפתרון היחידי. אני מאוד אוהבת את הוויז'נים של ונצי, אבל מיכאל, כולם רוצים לגור במרכז, הם מפחדים לגור במקומות האלה שאתה אמרת, אפילו אני בעצמי הלכתי לראות דירות באלפי מנשה, באזור הזה, אזורים נפלאים, נהדרים, לי באופן אישי זה קוסם, אבל מה אני אומרת לזוג צעיר, תל אביבי, שהוא עדיין סטודנט והיא עובדת וחייבת לקום מוקדם, מה אנחנו אומרים לאנשים שהמדינה לא עוזרת לנו להתחבר? אנחנו אומרים להם שני דברים, אחד, צריך לומר לפעמים לאנשים, תצאו מהסרט, אני גדלתי בתל אביב, ואני לא חי בתל אביב.
אני עובד בפתח תקווה, אני עובד ברחובות, אני עובד בשומרון, אני עובד בכל מיני מקומות. יש היום תחבורה, ותחבורה ציבורית צריך לעסוק, ולכן אני אמרתי, עיר ורכבת, זה דבר שהולך ביחד. צריך תכנון עתידי, איפה אנחנו נהיה בעוד 10-15 שנים. אני זוכר את המחאה בתל אביב, אין לי דירה. שאלתי אותו, איפה אין לך דירה? אין לו דירה בשינקין, גם לי אין דירה בשינקין. הארץ רחבת ידיים, צריך להעביר, גם ההצטופפות הזאת במרכז היא גם סכנה ביטחונית למדינת ישראל, שכולם חיים אחד על השני, אם חס ושלום, תהיה פגיעה שם, זה אסון שאין כדוגמתו. צריך לצאת מן הבועה הזאת. ואם מדברים על המרכז, מי השתלט על המרכז? יש 100-150 אלף מסתננים שכבשו את דרום תל אביב, שכבשו, שצריכים לחזור, צריך לעשות להם מצוות השבת אבידה. הם באו לפה, צריך להשיב אותם לארצם. ואז התפנו המון המון דירות, מחירי הדיור לכל משפחות המצוקה בדרום תל אביב, עלו פלאים, אין להם איפה לגור, כי המסתננים גרים יותר בצפיפות, משלמים הרבה יותר, וליהודים אין מקום לגור. אז זה תוכנית רב מערכתית, אנחנו חייבים להישיר מבט אל העניין הזה, ולתת תשובות אמיתיות. אבל התשובה הכי אמיתית, רבותיי, צריך להעביר את המרכז למקומות אחרים. אפשר למצוא מרכז גם במקומות אחרים, חיים טובים ומאושרים, ולפתח גם תעסוקה. מה אנחנו אומרים לאלה שמפחדים, ברוך? אלה שמפחדים לצאת מאזור המרכז. האמת היא שאני חשבתי שאני גר במרכז, אצלי חברות זה המרכז. אבל בסדר, סך הכל אני גר בקרוון כבר 32 שנים, וגידלתי שם משפחה, והבית שלי פתוח, ו... אני חושב שאנשים צריכים להסתפק כמועט, ועצם זה שמישהו רוצה לגור דווקא בתל אביב, או דווקא שיש לי חברים חרדים, שאלו אותי, אתה קלט את הדירות לילדים שלך? אמרתי, לא, אני חילקתי להם גבוהות ביהודה ושומרון, קח אתה את הגבעה הזאת, אתה את הגבעה הזאת. בקיצור, אנחנו צריכים, הוא פרץ את הים בקדמה, צפונה ונגבה מצד אחד, להפסיק את ההקפאה בירושלים שביבי עושה, להפסיק את ההקפאה ביהודה ושומרון, ומצד שני, שכל מוסדות המדינה יירתמו ויקנו כמה שיותר בתים מהאויבים שלנו, ויתנו אותם לעולים, עולים חדשים, כמו שבקום המדינה המפאיניקים עשו, ישבו איפה המשרד של שלום עכשיו? בבית של ערבי. ככה הם פתרו את המצוקה, ככה יש להם משרד, בלוי ג'ורג' 6, למה הם יכולים? למה גליה גולני יכלה לגור בבית של ערבי? אין עוד. כל האלה, כל האומנים האלה, אנחנו צריכים ללמוד גם דברים. יש לשמאל דברים טובים, לא ללמוד מהימין שרק יש לו דיבורים. הם ידעו לקחת, להוציא את האויבים, ואז יהיה הרבה דירות ליהודים. כן, אני חושב ששכחנו קצת את הצופים בבית, אז אולי אנחנו... נקריא קצת. קודם כל, יש שאלה פה, שיראל ללום שואלת מה עם סמוטריץ' וצהל, מה הדעה שלנו? מיכאל? הדעה מאוד מאוד ברורה. קודם כל, אנחנו מצדיעים לסמוטריץ' במאבק הזה שלו. ואני צריך להדגיש, סמוטריץ' לא אמר להפסיק להתגייס לצהל, הוא אמר לדלג על מחזור. כרגע, אייזנקוט, בעצם באג'נדה של חיסול צהל. יש נתונים שבגדודים המעורבים, רמת הפעילות ורמת היכולות היא מגיעה לעשרות אחוזים פחות מאשר גדוד רגיל לוחם של חיילים. אי אפשר לתת לחיילות לא לסחוב ציוד, לא לדלג על פני קיר וכולי וכל הדברים שמים הקשים. שמים להם מדרגה. שמים להם סולם, מרמים את עצמנו, וועדת החקירה שתהיה בפעם הבאה, שאני מקווה שאנחנו נשלוט בה, היא תפנה אצבע מאשימה כלפי אייזנקוט שמביא חורבן לצהל עם האופנה הזאת של שילוב נשים בצהל. נשים צריכות למלות את תפקידם, יש להם תפקיד אדיר בעולם. אנחנו, גברים כולנו יודעים שבלי נשים אנחנו לא מגיעים לשום מקום. אבל מכאן, ועד לשים עליהם נשק ואפוד ומחסניות וממיות ומכשיר קשר ולתת להם להסתער, זה עיוות של המציאות, זו מחלת נפש שחודרת לצהל, ומצדיעים לסמוטריץ' בעניין הזה, שמל את הנושא הזה לסדר היום הציבורי. עכשיו, עומרי אומר שאנחנו חיים בסרט, חבורה של משיחיים. אז א', אני רוצה להגיד לו שיכול להיות שאנחנו חיים בסרט, אבל הסרט של פרס, המזרח תיכון חדש, היה הרבה יותר גרוע. הסרט שלנו הוא סרט טוב, סרט ציוני, וכל הסרטים האלה, כמו שהרצל אמר, אם תרצו אין זו אגדה, אז בסוף זה יהיה. אני רוצה לשאול אותם, גם אני נראית לא משיחית, אני בחורה פשוטה מרעננה, אני לא רואה את עצמי משיחית בכלל, אני רואה את עצמי כואבת עם ישראל וארץ ישראל. אני חולק עלייך, אני משיחי כמו אבות אבותיי, מי שלא משיחי יתנדף ברוח, מי שלא ציפה למשיח יתנדף ברוח, אני משיחי. לא, אני עכשיו לא התכוונתי במובן הזה, התכוונתי במובן של משיחי, אדם שהוא קוסמי כזה או לא יודעת מה, אנחנו מחוברים לקרקע, מאוד ריאליים, מאוד מציאותיים,
אנחנו מאחלים לך שבוע טוב. אנחנו בזכות היהדות שרדנו 3,500 שנה. זה הדבר היחיד שהחזיק את העם שלנו. בגולה ובמלחמות ובשורות ובכל מקום. כן, ושרון, שרון מגן מזכיר לנו שברואבי הדירה עולה 200,000 שקל. שרון מגן התותח, כן. אני חייב לומר עליו. מצפה רמון. בוא נקנה שם כמה דירות ברואבי. יכול להיות, אנחנו אולי הפרויקט הבא שלנו, אנחנו נקים שם גרעין ברואבי. אולי נקים גרעין יהודי ברואבי, נראה איך הם יהיו פתוחים לקבל יהודים. שם הבגץ, שם הבגץ יהיה נגדך גם. ודאי איתנו. והנה, גם... כולם פה אומרים, ברוך יעקב מבקש, תשמור לו גבעה לידך. אז יש עוד כמה גבעות בריאות. אצלי בגבעות צריך קודם לעשות ניקיון, אחר כך מקבלים את הגבעה. אני רציתי להפנות עליך שאלה אחרונה בנושא מיכאל, בנושא מצוקת הדיור. הרבה זוגות צעירים שבאמת הולכים ותופסים חלקה בארץ ישראל. מה אנחנו אומרים לזוגות צעירים שלקחו משכנתה וגרו באמונה, ואז באה המדינה והחליטה בפסיקה מטומטמת של בג"ץ, כולם יצאו מפסידים ממנה, אין ספק. גם המדינה, גם הערבים וגם היהודים מפנים אותם מבתיהם. אז הנה, אנחנו הולכים וקונים בתים ב-500,000, 400,000, אבל עוד 5-6 שנים. תבוא המדינה ותקים אותנו. זה מה שממשלת ישראל עסוקה בינתיים, בארס וחורבן. אנחנו רואים אותם מומחים בארס וחורבן, ואני רוצה להזכיר לכולנו שהמונה זה אחרי שבמגרון פינו כמה מאות אנשים, ובגבעת האולפנה, ולאחר מכן בבתי דריינוף, ועכשיו שם, במקום ליישב, במקום לבנות, הם עסוקים בתאגיד, ותארגו אותי! אם הבנתי מה יצא בסוף. אם הם מבינים. אולי נעשה הצבעה. אני אגיד לך מה יצא. הדבר היחיד שיצא שהיא לא תהיה מנחה בטלוויזיה, בחדשות. מי זאת? זה שביבי לא רוצה. זה מה שיצא. אני יכול להגיד לך. גאולה? כשהקימו את התאגיד, אני ישר כתבתי סטטוס, שהוא, אני מאוד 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 לא אוהב את רשות השידור עוד בתקופות שבחירו את הרב קהל כחבר כנסת. מאוד אוהב אותם. אני מאוד לא אוהב אותם, אבל התאגיד יהיה יותר גרוע. אמרו לי, מה אתה מדבר? יצא יותר גרוע. עכשיו, לא, גם את זה וגם את זה יהיה לנו, את הרע ואת היותר גרוע, את שניהם אנחנו נוכל. אז מיכאל, תסכל לנו מה אנחנו אומרים לזוגות צעירים, שיש בתים, יש אדמות, יש אזורים שאפשר לקנות בהם דירות, אפשר, אבל הם מפחדים. מדינת ישראל צריכה להציב את זה כיעד לאומי. שזוג יהודי שבא ליישב את הארץ יקבל את מלוא העידוד כדי שיוכל להקים פה משפחה ולא יפחד ללדת ילדים ולקבל בשביל המערכת חינוך יהודית ראויה, להפסיק לפחד מהשמאל ולהפסיק לדבר, ואם יש בעיה מהדברים האלה יעבירו דברים, כמו שהרב כהנה אומר, תעבירו את ביטוח הלאומי לסוכנות היהודית, זה רעיון של הרב כהנה, כדי שיהודים תהיה בהם עידוד ילודה. אנחנו הקמנו מדינה ציונית יהודית למען היהודים, צריך להפסיק להתבייש בזה. זאת לא גזענות, זאת ציונות. השבוע אנחנו חוזרים מהגליל, בנצי ואני, אנחנו מדברים פה על תל אביב. הגליל נכבש, אנשים בחו לנו בדמעות שליש, בדמעות שליש, הם רואים בסביבם איך הטבעת הולכת וחונקת אותם. זה נושא שאנחנו צריכים להקדיש לו המון המון זמן, אבל אנחנו צריכים להבין שמדינת ישראל בסכנה. רגע, אמרת שהנגב נכבש, גם הגליל? גם הנגב, גם הגליל, גם מרכז תל אביב, אבל אנחנו חיים בסרט. אני חושב שדיברו על הרב כהנא, אולי אנחנו נראה את הליגה. אבל לפני זה אני רוצה לספר לצופים, בנצי השבוע בפאנל היום בתוכנית ישתף אותנו במשהו מאוד מעניין. אני לא יודעת אם אתם יודעים וחווים וקצת רואים חדשות בזמן האחרון, חברים, אבל אנחנו עדים למתקפות אנטישמיות בעולם שלא נראו המון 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 שנים. אבל השבוע קצת יש משהו מעודד בכל המראות האלה, ראינו שגם היהודים יודעים להשיב חזרה, ומראים לגויים האנטישמיים, מנה, נותנים להם מנה אחת אפיים. הסרטון הבא שאנחנו הולכים לראות הוא סרטון של הליגה להגנה היהודית, ואני רוצה שבנצי יספר לנו מה אנחנו הולכים לראות בסרטון. אני חושב שהליגה להגנה היהודית, הרב כהנה, הקים אותה בארצות הברית להילחם נגד אותם אנטישמיים, ופה היו אנשים שלא רק ראו את ההפגנה של ה-BDS ועמדו וצעקו, אלא הם עשו מה שצריך לעשות לאותם בוגדים, דבר שאם היו עושים את זה בארץ, הם היו נכנסים להרבה שנים לכלא, אבל כנראה שבארצות הברית והדמוקרטיה מותר לעשות את הדברים האלה. בואו נראה. Terrorists! Palestinians are terrorists!
That's we do with the terrorists. Palestinian are terrorists. Palestinian are liars. That's the flag of the terrorists. That's the flag of a terrorist. בנצי, זה הרגע שלך, שוט. אני חושב שגם מישהו דיבר על אלימות, זה לא אלימות, זה הגנה עצמית. מי שרוצה להרוג את עם ישראל, מי שרוצה להילחם נגד עם ישראל, אסור לשתוק ולשלב ידיים, להגיד יופי, אלא צריכים להגיב. אלימות היא דבר נורא, אמר רב כהנא, אבל לפעמים היא נצרכת. בדיוק. אוקיי. מיכאל, מה אתה רוצה? אנחנו הפכנו להיות אדישים לדגל הזה, הדגל הצבאי, מה של אש"ף, לדגל הטרור הזה. צריך לדעת שבשם הדגל הזה נטבחו פה ילדים, נשים וגברים. בשם הדגל הזה הם חולמים להשמיד את המדינה היהודית. אני הזכרתי השבוע לדן מרגלית, שהוא דיבר, הר הבית הפוח אדומה לא יעד. אז הזכרתי לו את הנאום של יימח שמו וזכרו ערפאת, מה שהם קוראים הראיס. הוא אמר, אל-קודס, ובעדה, ובעדה, ובעדה. אמרתי לו, ובעדה זה אולפני הרצליה. איפה שאתה יושב עכשיו, זהו בעדה, ואחרי זה, זאת אומרת, הם רוצים את הכל, ובשם הדגל הזה, לכן הדגל הזה, כמו שאותה ערבייה טובה, אגב, נאמנה לעם ישראל, קראה להם את הדגל בסרט הזה, וראה להם, יודעת בדיוק, הם בעצמם יודעים בדיוק במי המדובר, ולכן, כשאנחנו מגינים על עצמנו, עברנו את הכל, זה ה-JDL, זה הרב כהנא, אמר, מספיק זה שיהודים, כשמכים אותם, הם מדברים, כשמכים אותנו, אנחנו מכים בחזרה, וכשחושבים להקות אותנו, אנחנו מנטרלים אותך עוד לפני שתקה אותנו. לא נחכה לרגע שתקה אותנו. ולכן הממשיכים האלה של הרב כהנא עושים לי טוב על הלב, נתנו כסח לאוהב כמו שצריך, מצדיע להם. ברוך? טוב, יש כאלה דברים היום בכמה מקומות בעולם, אני הייתי בצרפת, יש שם חבורה מדהימה, שפשוט מגינה שם לציבור היהודי, בלי חשבונות, חבר'ה שנכנסים לתוך הפגנות עצומות של מחבלים ועושים שם סדר. יש בקנדה, יש בעוד כמה מדינות בעולם באנגליה, אבל אנחנו קוראים להם בסופו של דבר, מה שהרב כהנא אמר, כל המלחמות שם עבר זמנם, בואו לפה. אנחנו צריכים אתכם בתור יהודים וגם בתור לוחמים. את מקומם ימלאו שם, האויבים שלנו מפה, נשלח אותם לארצות הברית. אולי הם יתחילו להילחם ביניהם ויפתרו לנו את הבעיה. אני רוצה שנשמע גם את דעתו של האורח המכובד שלנו, עופר גולן, על הסרטון שראינו עכשיו. שמחתי מאוד לראות את הסרטון הזה. בא להורגך, השכם להורגו. הגיע הזמן שהעם היהודי יגן על כבודו ופשוט להילחם, להילחם באויב בחורמה. אנחנו דיברנו פה הרבה, אבל לצערנו הרב, אני אומר את זה, הרב כהנא, היה עומד מול חברי הכנסת הערבים בזמנו והיה צועק להם שתי מילים. מפיש פלסטין. וזה מה שאנחנו צריכים לומר ולעשות ולפעול בדרך הזאת. אתה רואה אויב. זה שני המילים. אתה רואה אויב. זה אדם בערבית. חייל צהל, תהיה אל אור עזריה. פשוט מאוד. חייל צהל, תהיה אל אור עזריה. אתה רואה מחבל? כדור בראש. טוב, אני, ברשותכם, אני רוצה לתת גם את הנקודה האישית שלי ובזה נחתום. היום דיברתי עם שכנה יקרה שלי שהיא תושבת צרפת, המון המון שנים, עשתה עלייה לארץ, אישה ציונית אמיתית ומדהימה, והיא אמרה, את יודעת למה עליתי לארץ? מה לי זה מוקדש לך? את יודעת שאת צופה בי? למה עליתי לארץ? שאלתי אותה למה, הרי היה לך שם את הכל, היא אמרה, כי ישב מולי ערבי, אני עובדת עם ערבים, ישב מולי ערבי, ושאל אותי, מי את? מה את? את מדברת על ישראל, ומדברת על זה שאת יהודייה. איזה יהודייה? את לא גרה בישראל. איזה מין יהודייה? וזה אחד הדברים שגרמו לה גם להתחזק, וגם לעלות לארץ ישראל, והיא חייבת לו את זה, כי להיות יהודי אמיתי, חברים, וגם לגור פה, ולהיות שותף לגורל הזה ביחד, על האדמה הזאת,
ועם הדברים האלה, חברים, אנחנו מסיימים, ואני רוצה ברשותכם לספר לכם, חברים, עד כמה זה חשוב לנו שתשתפו, גם אם כבר נגמר השידור, יש המון צופים שרואים אותנו אחרי שהשידור החי מסתיים, אנחנו רוצים להפיץ את כל הידע העצום, החשוב והקדוש הזה, לשאר הצופים שלנו, גם מישהו לא בדיוק 100% בדעות שלנו, אנחנו חייבים לו את הטובה הזאתי, ואנחנו חייבים לידע אותו ולשמוע את הדברים האלה, ואיך אתם עושים את זה? עכשיו עושים שיתוף בדף הפייסבוק שלכם, עם המלצה וסמיילי חמוד, כל אחד ואחד מכם שצופה בנו כרגע בקשה אישית מכולנו, ואנחנו נחזור אליכם מיד אחרי חופשת הפסח, שזה בסביבות השבועיים לערך. שלושה שבועות. אז אנחנו מאחלים לכולכם חג פסח כשר, שבעזרת השם נזכה לבאר את החמץ מתוכנו. חברים, שבוע טוב. ולהקריב קורבן פסח. ולהקריב קורבן פסח. להתראות חברים. זה הכל תלוי בהכל. לבאר את החמץ, תוכל להקריב קורבן פסח. חג שמח. חג שמח, סימן קריאה.